מריבה בין אחים זה לא כישלון של הורים, זאת הזדמנות למידה. כשילדים רבים, ההורים מנסים לבדוק מי אשם, מי התחיל. מבחינת הילדים, זה רגע לבדוק גבולות, לפתור קונפליקטים, וגם למשוך תשומת לב. אז במקום להיות שופט, תהיו מאמן. תנו להם רגע לפתור את זה לבד. תנו להם רגע להתנסות. ותתערבו רק מתי שיש סכנה או אלימות. ותזכרו. המטרה היא לא שלא יהיו מריבות בין אחים. המטרה היא שאחים ידעו לריב נכון וגם להשלים נכון. שמי ורוניקה, אני מנתחת התנהגות ומנחת הורים. אני אשמח לעזור לכם להבין את ההתנהגות, ולא רק להגיב עליה. שיהיה לכם בינתיים סוף שבוע נעים.